מקיימים את הרעיון הזה בשנת 2021. אז נחשפנו להרבה מאוד פייק ניוז בנושא הקורונה וחיסוני הקורונה בתקופה האחרונה. ניר, באיזה אופן המסקנות שלך, שסיפרת לי עליהן על טוויטר ב-2016 בבחירות בארצות הברית, באיזה אופן המסקנות האלה רלוונטיות להקשר שאנחנו חיים כרגע? כן, אז קודם כל אני רוצה לומר שלא חקרתי את זה במישרין, אז אני... חמור מאוד, קודם כל. השורה התחתונה היא שאני לא יודע אמפירית. עם זאת, כחלק מהקבוצה היותר רחבה שאני עובד איתם בנורט איסטרן ובהרווארד, הם כן בחנו את הסוגיות האלה, ומה שאנחנו רואים שם זה שהרבה מאוד אותם מקורות שהיו פעילים בתחום הפוליטי, הם גם השחקנים המרכזיים בנוגע לשקרים שקשורים לקורונה. זה קצת מפתיע, כי היינו חושבים שהמוטיבציה שלהם היא אחרת, אבל מסתבר שהמנגנון להפצת שקרים הוא אפקטיבי לכל מיני סוגים שונים של שקרים, ושוב, אותם שחקנים כמו The Gateway Pundit וכדומה, הם גורמים מאוד מאוד דומיננטיים בשקרים לגבי חיסונים, ממה מגיעה הקורונה וכדומה וכדומה. אז זה אחד. דבר שני, שהוא מאוד מאוד מעניין, זה, ואולי זו נקודת אור קטנה לנו כמדענים. כן, תן לי, אני צריכה נקודת אור כאן ברעיון הזה. אז ניכר שלמרות הירידה באמון הציבור במקורות תקשורת, בערוצי התקשורת השונים, הציבור, לפחות הציבור האמריקאי, עדיין סומך יחסית או מדרג מאוד מאוד גבוה את האמון שלו במדענים ובמדע באופן כללי. נגיד שזה יביא אותנו ל100% אימוץ של חיסונים או התחסנות, קשה לי לומר, אבל זה בהחלט, הקול שלנו כמדענים, יש לו משקל בדיון הציבורי הזה על חיסונים ועל קורונה. זה מאוד מאוד חשוב, אז קודם כל תודה שבאמת אמרת את זה. עכשיו, יש הרי עוד שחקן מאוד חשוב שהתעלמנו ממנו, וזה הרגולטור, הממשלה, גורמי האכיפה. זאת אומרת, אם מישהו משקר לנו ומפיץ שקרים ומסכן את הציבור, אפשר לעשות משהו בעניין? כן, ונשאלת השאלה מי צריך לעשות משהו בעניין. אני חושב שבקרב הפלטפורמות, בקרב פייסבוק, גוגל, טוויטר של העולם, ההבנה היום היא כבר יותר ויותר שהיא לא האם צריך רגולציה, באיזה צורה תראה הרגולציה הזאת. שזה חידוש, כי קודם הם אמרו מה פתאום, אנחנו רק קו טלפון, נכון. שדרכו אנשים מדברים, מה זה קשור אלינו? אנחנו לא פאבלישר בעצם, ויש איזושהי תזוזה בכיוון הזה, לפחות ככה נראה. בחודשים האחרונים אנחנו רואים אפילו מגמה כמעט הפוכה, שאנחנו רואים את טוויטר ופייסבוק משהים את החשבון של נשיא ארצות הברית. נכון. דונלד טראמפ הושעה מהפלטפורמות האלה, אז אנחנו רואים צעדים הרבה יותר אגרסיביים, כדי אולי להתוות את איך תיראה הרגולציה בתחום הזה, אבל אני חושב שההבנה באופן כללי היא שצריך איזושהי רגולציה, ולצערי לא נראה שיש לאף אחד עדיין את התשובה איך הרגולציה הזאת נראית בדיוק. יש את המודל הגרמני של כנסות על כל תוכן שקרי שמופץ, אם הם לא מסירים אותו תוך 24 שעות, משהו כזה. אבל המודל הזה עוד לא לגמרי אומץ בכל רחבי העולם. זה קצת מחזיר אותי לשאלה הראשונה, בחלק הראשון של הרעיון. בעצם שאלתי אותך איך מגדירים פייק ניוז. אני חושבת שכדי שאפשר יהיה לעשות רגולציה ואכיפה, צריך איזושהי הסכמה שמשהו הוא שקר ומשהו הוא אמת. וכרגע המצב הוא שהרבה פעמים לא מסכימים על זה. לא רק שלא מסכימים על זה, הקושי פה הוא עוד יותר מורכב מזה, כיוון שלנו בתור אוכלוסיית החוקרים, או בתור הציבור, אין לנו ממש שקיפות למה קורה בתוך הפלטפורמות האלה, נכון? אנחנו לא יודעים, קשה לנו מאוד לדעת מה היקף החשיפה והשיתוף, מה התכנים שרצים, הפלטפורמות לא נותנות לנו את המידע על איך האלגוריתם שלהם מדרג את התוכן, וללא המידע הזה קשה לנו לדעת מה בדיוק קורה. המצב עכשיו הוא ממש לא אידיאלי, שבו הפלטפורמות מגדירות בעצמן מה עובר או לא עובר את הקו הזה של הפייק ניוז, מורידות או לא מורידות את התוכן הזה, ולנו אין שום visibility, שום נראות בתוך התהליך הזה. אני לא חושב שזה המצב האופטימלי, ואני חושב שהמצב הזה ישתנה בשנים הקרובות. אז עד שהוא ישתנה, כן, אני מסכימה איתך, עד שהוא ישתנה, ועד שנצליח כחברה להתארגן סביב העניין הזה, בוא נסיים בשאלה
מאוד אינדיבידואליסטית. מה אני כצרכנית ידע יכולה לעשות? אז אחד, זה הדבר הבסיסי ביותר, לצרוך פחות, נכון? אבל בהנחה שאנחנו נמשיך לצרוך, או יותר ויותר אנשים יצרכו תוכן בפלטפורמות כאלה, הדבר הראשון שממליצים עליו, וזה ככה חוצה ארגונים, זה לבדוק את המקור. האם המקור שממנו הגיע המידע הוא מקור ידוע, מוכר, אמין, היסטורית, ולא להסתמך על כל חדשה שמופיעה, לא משנה כמה סנסציונית, כמה מרעישה ומרגשת היא, ללכת לבדוק את המידע הזה ממקור מהימן, מקור שאתה מכיר וסומך עליו. יש עוד כמה טריקים, אפשר לבדוק האם זה מגיע מכמה מקורות, אפשר להסתכל על ההיסטוריה, אפשר ללכת לפאקט צ'קרס, לבדוק את התוכן, אבל אם צריך לתמצת את זה לתהליך אחד, לבדיקה אחת קצרה שקל לעשות, זה לבדוק מי המקור, נכון? תודה רבה לך, ניר, על כל הדברים המאלפים שסיפרת לנו, וגם על הכלל אצבע המאוד חשוב הזה. אז תודה רבה לדוקטור ניר גרינברג, מהמחלקה להנדסת מערכות מידע ותוכנה באוניברסיטת בן גוריון בנגב.